אוכלים דף קה, מתחילים בעזרת השם, דף קד עמוד ב, 12 שורות מלמטה, תנא. היום בזמננו אדם אוכל סעודה בשרית, רוב האנשים מחכים 6 שעות ורק אחר כך אוכלים סעודה חלבית. בסוגיה שלפנינו נראה כמה דעות בעניין הזה, מה צריך לעשות אחרי שאוכלים סעודה בשרית מה צריך לעשות כדי שיוכלו אחר כך לאכול סעודה חלבית? וגם להפך, אדם אכל חלבי, מה הוא צריך לעשות לפני שהוא אוכל בשרי? כדי לא להיכשל בבשר וחלב. תנא אגרא חמוע דרבי אבא, הוא הביא ברייתא כזאת. עוף וגבינה נאכלים באפיקורן. עוף וגבינה נאכלים בצורה של הפקר, דהיינו פחות הבדלה ביניהם. פחות צריך לחשוש. בין עוף לבין גבינה. מה צריך לחשוש פחות? הוא תענה לה, הוא למד את זה מרבו, והוא אמר לה מסברה, הוא הסביר מה הכוונה, איזה דברים של הפקר אפשר להקל בין עוף לבין גבינה. בלא נטילת ידיים, לא צריך אחרי שאוכלים עוף ליטול ידיים לפני שאוכלים גבינה. ובלא קינוח הפה, לא צריך ללעוס איזשהו מאכל פרווה שהוא לא חלבי ולא בשרי כדי לנקות את השאריות שנשארו בין השיניים. רבי יצחק בריידר רב משרשי המספר את הגמרא בעניין הזה, יקלה לבי רבשי, הוא פעם הגיע לביתו של רבשי, אי טולי גבינה, הביאו לפניו גבינה, אכל, לא אכל את הגבינה כשסיים לאכול, אי טולי ביסרה, הביאו לו בשר, וגם את זה אכל, ולפני שהוא אכל בשר, לא משי אדי. אמרי ליה, שאלו אותו, ועתנאי, אגרח אמוה דרבי אבא, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן, הרי הוא אמר שרק עוף וגבינה נאכלים בלי נטילת ידיים ביניהם. עוף וגבינה אין, לא צריך נטילת ידיים, אבל בשר וגבינה? לא, בין בשר וגבינה ודאי צריך נטילת ידיים, אז למה אתה אחרי גבינה אכלת ישר בשר, בלי לטול ידיים? אמר להוא, הנה מילם, אתה צריך לטול ידיים בין בשר לבין גבינה. <עד> <עד> הוא אכל קודם... הוא אכל קודם גבינה ואחרי זה בשר. מתי צריך ליטול ידיים בין הגבינה לבין הבשר? בליליה. דווקא כשהוא אכל בלילה והוא לא יכול לדעת האם הידיים שלו נשאר עדיין קצת מהגבינה והוא עכשיו יבוא לאכול בשר ואז יהיה בשר בחלב. אבל ביממה, ביום, הקחזינה אנחנו רואים הרי שידיים נקיות אז לא צריך לפי דעתו ליטול ידיים. טניה, גמרא מביאה בין בשר לבין גבינה בית שמאי אומרים מקנח, שיאכל איזשהו מאכל פרווה, וכשהוא לועס לא אותו, זה אה, מוציא את כל השאריות של הגבינה, ואז הוא יאכל לאכול בשר. ובית הלל אומרים, מדיח, הוא שוטף את הפה. נטילת ידיים גם צריך, ככה מסבירים אה, לפי הדעה שסוברת שהדחה, הכוונה הדחת הפה, אז זה כולל גם נטילת ידיים. שואלת הגמרא, מה עם מקנח ומה עם מדיח? מה זאת אומרת שבית שמאי אומרים, שמספיק שהוא מקנח, לועס לא איזה משהו בפה, בשביל להוציא את כל השאריות של הגבינה לפני הבשר. ומה זאת אומרת שבתילל אומרים שמספיק לשטוף את הפה. אי לימה, בית שמאי אומרים מקנח ולא בא עם מדיח. אם תאמר שלפי דעתם קינוח עדיף ולא צריך בכלל לשטוף את הפה במים. ובתילל אומרים מדיח ולא בא עם מקנח. ובתילל אומרים שמספיק לשטוף ולא צריך לאכול איזשהו מאכל שיוציא את השאריות מבין השיניים. אלא, הדה אמר רבי זעירא, אין קינוח פה. אדם שאכל גבינה ורוצה אחר כך לאכול בשר, אלא בפת. הוא אומר שאפשר, שכשעושים קינוח, עושים את זה על ידי לחם, לא סתם על ידי מאכל אחר. מה, כמן, כבית שמאי, הדברים שלו נאמרו דווקא לפי בית שמאי ולא לפי בית הלל, הרי ההלכה היא כמו בית הלל, לא יכול להיות שהוא מביא את הדברים שלו לפי דעתם של בית שמאי. אלא, אומרת הגמרא, הסבר אחר. בית שמאי אומרים, מקנח ולא באי מדיח. מספיק ללעוס משהו ולא צריך להדיח את הפה במים. בית הלל הם אלה שמחמירים והם אומרים אף מדיח שצריך גם ללעוס משהו וגם לשטוף את הפה. אבל הם מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. יוצא אם כן שבית הלל מחמירים יותר מבית שמאי שהם אומרים שצריך גם ללעוס משהו וגם לשטוף את הפה. וליתני איי שיכתבו את זה במסכת העדויות שם הם מביאים רשימה שלמה של כל המקומות שבית הלל מחמ... מחמירים יותר מבית שמאי כי זה דבר נדיר. בדרך כלל בית הלל הם אלה שמקילים. אז שיכתבו את הרשימה, בתוך הרשימה ההיא, גם את הכולה הזאת, שלפי, גם את החומרה הזאת, שלפי בית הלל צריך גם לקנח את הפה וגם להדיח אחרי שאוכלים חלב, לפני שאוכלים בשר. וליתני אגבי כולי בית שמאי וחומר בית הלל, אלא, אומרת הגמרא, הקים את האחרת. בית שמאי אומרים מקנח והוא הדין למדיח. בית הלל אומרים גם כן מדיח והוא הדין למקנח. שתיהם סוברים שצריך בין גבינה לבין בשר גם לקנח. באכילה של איזה פת וגם לשטוף את הפה במים ומר אמר חדה ומר אמר חדה ולא פליגי זה דיבר על זה זה דיבר על הדבר השני והם לא חולקים שתיהם מסכימים שצריך לעשות את שתי הדברים גם לקנח וגם להדיח. גופא אמר רבי זירא אין קינוח הפה אלא בפת כשאומרים קינוח לקנח את הפה על ידי איזה מאכל מסוים זה לא כל מאכל אלא דווקא על ידי פת אומרת הגמרא כמה הגבלות בזה. ואנא מילי בדחיתי, דווקא בפת מחיתים אבל בדסי ארי, לחם שעשוי משעורים, לא, לא מועיל שבן אדם יקנח עם זה את הפה, כי זה מתפורר לפירורים וזה לא מנקה את השאריות של החלב. ודחית אינה היא המרן אלא בקרירה. כל מה שעוזר פת חיטים זה דווקא כשהוא צונן כבר, אבל בחמימה, אם זה עדיין טרי וזה חם, מהתנור, משטר שטרי זה מתפורר, זה נדבק בכך, זה נדבק בכך ואז הוא בכלל לא מוציא את הלכלוך, להפך הוא מתווסף עוד. ואנא מילי אה, ברכיך, מה שאמרנו שאפשר בפת של חיטים, שהוא קר, מדובר שהוא רך כדרכו, לא קשה מדי, אבל באקושה, אם הוא כבר נהיה ישן והוא כבר נהיה קשה, אז לא, זה לא מועיל, למה? כי זה גם מתפורר כמו שעורה, פת של שעורה. והילכתה הלכה למעשה, בכל מילאה וקינוח, בכל דבר שבן אדם לועס, לא אחרי שהוא אכל גבינה, לפני שהוא אוכל בשר, בכל דבר זה מועיל, לבר מקמחה. חוץ מקמח, תמרי, תמרים וירקה, ירקות, ששלושת אלה הם רכים מדי והם באמת לא מוצאים את מה שנשאר מהפה. באמיני רבי אסי מרבי יוחנן הוא שואל אותו שאלה, כמה ישהה בין בשר שאכל, שהוא עכשיו רוצה לאכול גבינה? אמר לי ולא כלום, הוא לא צריך לשהות שום דבר, יכול ישר לאכול גבינה. שואלת הגמרא, הייני, ואמר רב חיסדא, אכל בשר אסור לאכול גבינה, למה? כי נשאר טעם. של השומן בפה, כמו שרש"י כאן מפרש, ואם כן, אם הוא יאכל עכשיו חלב, אז זה בעצם יהיה בשר וחלב, כי השומן עדיין נשאר, השומן של הבשר. לעומת זאת, אם אכל גבינה, מותר לאכול אחר כך בשר. אז אומרת הגמרא, לא יכול להיות שאחרי שאדם אכל בשר, מי שהוא יורה, שאדם יכול ישר לאכול אחר כך חלב, אלא כמה ישהה בין גבינה שאכל לבין בשר, שהוא רוצה לאכול בשר אחרי גבינה, זה משהו אחר. לאכול אחרי גבינה בשרי, זה באמת אמר לבלו כלום, הוא לא צריך לשהות בכלל אחרי אכילת אה, אה, חלבי, הוא לא צריך לשהות כלום לפני אכילת בשרי, ככה בכל אופן לפי דעתו של רבי יוחנן. כמובן שלהלכה יש מחמירים בזה. גופה, אמר רב חיסדא, אכל בשר אסור לאכול גבינה. אדם שאכל גבינה מותר לו לאכול אחר כך בשר. אמר לרב אחא בר יוסף לרב חיסדא, בשר שבין השיניים מהו? זאת אומרת, הבן אדם נשאר לו עדיין בשר בין השיניים, הוא צריך להתייחס לבשר הזה או לא. אמר קריא עלי, הבשר עודנו בין שניהם, ככה יש פסוק. רואים מכאן שאפילו שהבשר היה בין שניהם, זה נקרא בשר, אז צריך לחשוש לזה באמת. וצריך לזהר שלא יהיה בשר בין השיניים, וצריך להתחשב בבשר הזה גם. אמרו כבר, ענה, להא לדבר הבא שאני תכף אגיד, אז אני... כמו חלה בר חמרה לגבי אבא, אני כמו חומץ בן יין לגבי אבי, כי האבא היה הרבה יותר גדול ממני בהלכה הזאת. דאילו אבא, במידת חסידות, כי אבא אכיל ביסרא עידנה, הוא היה אוכל ביום אחד בשר, לא אבא אכל גבינה עד למחר עד אשתא, הוא לא היה אוכל גבינה עד שעברו 24 שעות מאז שהוא אכל בשר. זאת אומרת, עד למחר בזמן הזה. ואילו ענה, לעומת זאת, אני אני עושה את עיקר הדין, אני לא מחמיר מעמדת חסידות. באסעודתא עודלא אכיל נא. בסעודה הזאת אני באמת לא אוכל גם בשרים. אבל סעודת האחרית, אכיל נא. סעודה אחרת אני יכול לאכול אחרי בשרי, אני יכול לאכול גם חלבי. תוספות כאן מביא שזה הכוונה, אפילו מיד אחר כך, אם הוא סילק את השולחן ובירך, מותר לו מיד אחר כך לאכול סעודה חלבית. אבל מאוד מאוד הרבה מהראשונים, הפוסקים, הרבה יותר מחמירים מכל מנהג לפי מנהגו, המנהג הכי מפורסם היום זה לחכות שש שעות. ההסבר לזה מובא שמכיוון שפעם הם היו אוכלים סעודה אחת בבוקר וסעודה אחת בערב, ההפרש היה שש שעות, אז זה נקרא מסעודה אחת לסעודה אחרת. מהסעודה של הבוקר לסעודה של הערב. אמר שמואל, הנא לאה מילתא, חלה בר חמרא לגבי אבא. אני, לגבי הדבר הבא שאני תכף אגיד, אני כמו חומץ בן יין לגבי אבי, כי החומץ הוא פחות מהיין. מה? דילו אבא וסייר נכסי תרי זמנה ביומה. אבא, בגלל שהוא כל כך רצה להשגיח על הנכסים שלו, הוא היה עובר להשגיח על הנכסים פעמיים ביום. ואילו ענה, לא סייר נא אל אחד הזימנה, אני מסייר בנכסים שלי רק פעם אחת ביום. המפרשים לומדים מכאן כמה אדם צריך להשגיח על הנכסים שלו, שלא יהיה לו שום נזק והוא לא יבוא לידי עניות. וזה כלול במה שאמרו חז"ל, דרך ארץ קדמה לתורה, שאדם צריך להשגיח, שיהיה לו מספיק פרנסה, שלא יצטרך לבריות שמואל את לטעמי אמר, שמואל, מנדסייר נכסי כל יום, מה שכח איסטירא. אדם שהולך שמח... ובודק את נכסיו כל יום, הוא מוצא בסופו של דבר מטבע, שנקרא איסטירא, יש כאלה קוראים לזה סלע. בכל אופן רש"י מסביר שהרעיון הוא שבכיוון שהוא עולה מהר על כל מיני ליקויים שיש לו, והוא ישר מתקן אותם, אז הוא מרוויח הרבה כסף, הוא חוסך הרבה הפסדים. מספרת הגמרא, אביה וסייר נכסי כל יומא ויומא. ככה אביה גם היה נוהג, הוא היה עובר על הנכסים שלו מוצא זמן, תוך כדי הסדרי לימוד, גם לעבור בנכסיו כל יום ויום. יום אחד פגע באריסי דדרי פיתקא דאופי. יום אחד הוא ראה את האריס, איך שהוא סוחב מסע של עצים על גבו, לגנוב. אמר לי, הוא אומר לו, ה, רגע, אנה לך, לאן אתה לוקח את העצים האלה, אתה חושב? אמר לי לבימר, <laughs> הוא ראה שתפסו אותו, הוא אומר, אני לוקח את זה אליך הביתה. אמר לי, טוב, טוב, כבר קדמו לך רבנן, חכמים כבר קדמו אותך והם אמרו לי ללכת לסייר את הנכסים כל יום, בזכות זה תפסתי, ובאמת, לא באתי לידי הפסד. רב אסי אב אסייר נכסי כל יום, רב אסי גם כן היה בודק בנכסים שלו כל יום, שלא יהיה איזשהו נזק. אמר, איך ענינו כל אני אסתירי דמר שמואל? איפה כל המטבעות של מר שמואל שאמר שמי שבודק את נכסיו כל יום הוא מוצא מטבע? יום אחד חז צינורא דה ביטקה בהרי, יום אחד הוא ראה שאמת המים, נהיה שם איזשהו נקב, והמים התחילו לזרום לו לכיוון השדה, זה יכול לעשות לו נזק מאוד גדול. מה הוא עשה? שקלי לגלימי לקח מהר איזשהו בגד שהיה לו, קרחי, הוא קיפל אותו, סיבב אותו, עוטוי בגבה, הוא סתם איתו את החור, שם אותו שם באותו נקב, שנפרץ, ואז, זו העזרה הראשונה, כמו שאומרים, רמא קאלה, הוא הרים את קולו וצעק, שכולם יבואו לעזור לו לסתום פה את הפרצה. אטו אינשי סחרוה, מהו אנשים באמת סתמו סתימה יותר טובה את אותו פגימה שהיה באמת המים. זה היה כמו מין כזה נהר שהיה עובר בין השדות והיה משקה את השדות. אמר השכחתינו לכולו איסטריי דמר שמואל. אמרתי איפה כל המטבעות של מר שמואל הנה עכשיו הרווחתי את כל המטבעות האלה על ידי זה שהמים באמת לא שתפו את השדה. אילולי שהוא היה באמת מסתכל על הנכסים הוא לא היה עולה על ה... על המים שזורמים בתוך השדה והוא היה יכול להפסיד, אבל בזכות זה שהוא בדק הוא באמת הרוויח שהוא לא הפסיד את נכסיו. אמר רבי דיבר אבין, אמר רבי יצחק ברשיען, מים ראשונים של נטילת ידיים לפני הסעודה זה מצווה, חכמים תיקנו את זה ומצווה לשמוע דברי חכמים. והמים האחרונים הם הרבה יותר חמורים, הם ממש חובה, כמו שתכף נראה למה. שאלת הגמרא שאלה מי טיווי, קושיה מברייתא, מים ראשונים, גם מים ראשונים, ואחרונים, שתיהם חובה. אז רואים פה שמים ראשונים הם חובה, לא רק מצווה, רק המים האמצעיים הם רשות. מה זה מים אמצעיים? ששוטפים את הידיים בין תבשיל לתבשיל לנקיות. אז זה באמת רשות, אבל לעומת זאת מים ראשונים, כמו מים אחרונים, שתיהם חובה. אז קשה על זה שאמרנו שרק מים אחרונים חובה ומים ראשונים הם מצווה. עונה הגמרא, מצווה לגבי רשות, חובה קרעילי. יחסית לרשות של מים אמצעיים, אז אפילו מים ראשונים שהם רק מצווה, הם נקראים חובה. ביחס למים אמצעיים, כי מצווה לגבי רשות זה יותר דומה לחובה. גופה, מים ראשונים ואחרונים חובה. מים אמצעיים הם רק רשות. זה המים בין תבשיל לתבשיל זה רק לניקיון, אז זה רשות. ראשונים, הגמרא מביאה פה עכשיו ברייתא, הגמרא מביאה פה עכשיו כמה הבדלים ביניהם. מים ראשונים נוטלים בין בתוך כלי ובין על גבי הקרקע. אבל מים האחרונים אין נוטלים על גבי הקרקע, אלא בתוך כלי. ויש כאלה גורסים לגבי מים האחרונים, ואמרי לה, אין נוטלים על גבי הקרקע, אלא בתוך איזשהו א -א -א כלי מסוים. מהי ביניו? מה ההבדל באמת ביניהם? אומרת הגמרא, איכא ביניו קינסה, ליטול ידיים על גבי קיסמים. באמת, זה לא, זה על לפי הלשון שאומרת לא לטול לגבי הקרקע, אז על גבי קינסה, זה לא על גבי הקרקע וזה מותר. אלה שאומרים, זאת אומרת, אלה שאומרים אין נוטלין על גבי הקרקע, אז על גבי קינסה, יהיה מותר, כי זה לא על גבי הקרקע. אבל לפי הדעה שאומרת שצריך לטול דווקא לתוך כלי, אז אם כן, כאן זה למעשה לא נמצא בתוך כלי, אז זה יהיה אסור. ממשיכה הגמרא. מים ראשונים נוטלים בין בחמין בין בצונן. אפשר גם במים חמים לטול ידיים. תכף נראה באיזה טמפרטורה וכמה חום. מים אחרונים אין נוטלים אלא בצונן. מה הסיבה? כניסי מים חמים מפעפעים את הידיים ואין מעבירים את הזוהמה. כשזה מים חמים, שוטפים בהם את הידיים, זה, זה לא מנקה את הזוהמה, להפך, זה מספיג את הלכלוך בתוך, ה, בתוך האור. למדנו בברייתא, מים ראשונים נוטלים בין בחמין בין בצונן. מבאר את הגמרא, אמר רבי יצחק בר יוסף, אמר רבי ינאי, לא שנו שמותר במים חמים לטול ידיים מים ראשונים, אלא מים כאלה שאין היד סולדת בהם. כאן רש"י מפרש סולדת נכוות, שהיד לא נכוות בהם. אבל אם היד סולדת בהם, אין נוטלים בהם. למה? כי הם בטלו מתורת מים, ככה רש"י מסביר. נשתנו מתורת מים. ואיכא דמתני לאסיפא, יש כאלה שמביאים את העניין של יד צולדת לגבי מים אחרונים, לא לגבי מים ראשונים. אחרונים אין נוטלין אלא במים שהם צונן, אבל במים שהם אה, חמים לא. ועל זה אמר רבי ביצחק בר יוסף, אמר רבי ענאי, לא שאנו שאסור לטעול מים אחרונים במים חמים, אלא מים מאוד חמים, שהיד ממש צולדת בהם, ממש עושה קביעה, אבל אם אין היד צולדת בהם, נוטלים בהם את הידיים. מכלל דראשונים, אף על פי שהיד סוללת בהם מותר. אנחנו לומדים מפה שלגבי מים ראשונים זה הרבה יותר קל, שאפילו מים כאלה שלגבי יש אנשים מסוימים שזה יעשה להם קביעה, אבל בן אדם שבשבילו הידיים שלו הם יותר, העור שלו יותר קשה, זה לא מזיק לו המים החמים, אז מותר לו בשביל מים ראשונים עם מים רותחים. עוד למדנו בברייתא שהמים האמצעיים ששוטפים, רוחצים את הידיים בין שתי תבשילים, זה רשות. אמר רב נחמן, לא שנו שהם רשות, אלא בין תבשיל לתבשיל. שתיהם חלבי, שתיהם בשרי, שתיהם פרווה, אז אפשר, אז זה רשות. אבל בין תבשיל לגבינה, אם אדם אכל גבינה ועכשיו הוא רוצה לאכול בשרי, אז חובה ליטול ידיים ביניהם. אמר רב יהודה ברידר רבי חייא מה אמרו מים האחרונים חובה. חובה. מה באמת הסיבה שזה חובה מים אחרונים? יותר ממים ראשונים. שמלח סדומית יש בתוך מלח רגיל, שמסמא את העיניים. בתוך מלח יש מלח סדומית שהוא מאוד דק, שהוא לא רואים אותו על גבי היד וזה יכול לגרום לעיוורון חלילה בעיניים אם, זה, אם אדם ישפשף את העיניים אחרי שהוא אכל מלח. ואנחנו הרי יודעים, הגמרא במסכת ברכות דף מ׳ אומרת, אחר כל אכילתך אכול מלח. זה מאוד טוב קצת לאכול קצת מלח אחרי האכילה. במפרשים, בפוסקים מובא שמספיק שהיה מלח בתבשיל שבן אדם אכל אבל אם לא היה מלח בתבשיל שבן אדם אכל שאוכל קצת מלח אחרי הסעודה אז לכן, מכיוון שאדם בסעודה אוכל מלח אז לכן צריך ליטול מים אחרונים כדי שלא יהיה לו את המלח סדומית ואחר כך הוא שפשף את העין אז חלילה וחס, יכול לגרום לו אה, הפך מראייה. אמר אביי הוא משתכח כי כורתא בחורה המלח, סדומ, המלח סדומית הזה הוא כל כך קצת מוצאים פירור אחד בתוך קור שלם, זה כמות מאוד מאוד גדולה. 4,320 כביצים. זה מאוד הרבה. זאת אומרת, יש ממש קצת מלח סדומית במאוד הרבה מלח, אבל בכל זאת זה יכול להזיק, לכן צריך אחרי זה לעשות, לשטוף מים אחרונים, חובה. אמר לרווח אברי דה רבה לרבשי, כל קל, קל מלחה, אם אדם מדד מלח רק, הוא לא אכל, רק מדד, אבל הוא נגע במלח. מאי, האם גם הוא צריך מים אחרונים, די אני אשטוף את הידיים. אמר לי ודאי, לא מבעיה, ברור שצריך. אם נגע במלח, יש מלח סדומית, הוא צריך אה, אה, לרחוץ את הידיים. זאת אומרת, לא מבעיה, לא צריך לומר בכלל, ברור שכן. אמר אביה, מריש אבה אמינא, היידלו משהו מאי בתראי על ערה, משום זו אמה. בהתחלה חשבתי שזה שמים האחרונים שרוחצים, לא נותנים לזה להישפך על הרצפה, כי זה מים לא נקיים, לא רוצים שזה יהיה על הרצפה. אמר לי מר, אז מורי ורבי רבא, תיקן אותי והוא אמר לי, מה פתאום, זה הרבה יותר גרוע מזה. משום נשאריה רוח רעה עלי, הוא על זה רוח רעה, המגן אברהם כותב, שזה חלילה יכול להזיק למי שדורך על זה אחר כך. ואמר רביי, מרי אבה אמינא, בהתחלה חשבתי, הייתי אומר, היידלו או שקיל מידי מפטורה, כי נקית איניש קסה למשתי, זה שאסור לקחת. איזשהו דבר מהשולחן, כשמישהו בדיוק מחזיק כוס והוא בא לשתות, כן, ככה ממש, בן אדם מחזיק באמצע סעודה, יש פה שולחן, כולם יושבים בסעודה, ואדם מרים כוס לשתות, לא לקחת משהו מהשולחן בדיוק באותו זמן, תכף נראה את ההגבלות בזה. פעם חשבתי, מה הסיבה בזה? שמא ירד דבר כלכלה בסעודה, אולי הבן אדם ההוא יתרגז שלוקחים בדיוק משהו שהוא רצה לקחת, והוא ישתה במהירות, ככה, ברוב לחץ, הוא יכול חלילה להיחנק, זה הסיבה לא לקחת דברים מהשול אמר לי מר, אז רבא תיקן אותי, לא, משום דקשי לרוח צרדה. זה יכול חלילה לגרום לאדם שהלב שלו יהיה אטום והוא לא ירגיש, הוא לא יהיה לו רגשות. <ש> ולא המרן, הגמרא מביאה כמה הגבלות בזה, זה לא תמיד אסור לקחת מהשולחן שום דבר. אז זהו, בן אדם מחזיק יד ב ביד כוס, כולם צריכים לעזוב, להפסיק לאכול, אסור כל לקחת שום דבר מהשולחן, לא. יש פה כמה הגבלות. לא המרן אלא דשקיל ולא מהדר, דווקא בן אדם לוקח משהו ולא מתכוון להחזיר, זו הגבלה ראשונה. אבל משקל והדור אלה את למה, אם הוא מתכוון להחזיר את מה שהוא לקח, אין בזה בעיה. ולא המרן הגבלה נוספת, אלא חוץ לארבע אמות. אם רוצים לפנות, החוצה לגמרי, חוץ לארבע אמות מהשולחן. אז אסור. אבל תוך ארבע אמות, לת למבא. אבל אם הוא, הוא עכשיו לוקח ונמצא בתוך אותם ארבע אמות, אני יושב בסעודה כנראה, ואוכל משהו, אין בזה בעיה. כל הבעיה שהוא מפנה מהשולחן לגמרי. ולא המרן אלא מידידי צריך לסעודתה. כל האיסור זה דבר שצריכים אותו לתוך הסעודה אסור לקחת, תוך כדי שבן אדם שותה, לקח כוס לשתות. אבל מידידי לא צריך לסעודתא, לאת לנבא. דבר שלא לצורך הסעודה, אין בעיה לקחת מהשולחן. אמר בה רב אשי, קפיד אפילו הסיתא ובוכנה דטבלי. הוא הקפיד שלא ייקחו אפילו את הכלים ש... אם זה... קודשים את התבלינים בשביל לטחון אותם, גם את המדוכה הזאת הוא אמר לא לקחת מהשולחן, למה? מידי מי דצריכי לסעודתא, כי זה דבר שצריך לסעודה. אם היו אוכלים תבלינים טריים, היו קודשים אותם תוך כדי הסעודה עצמה, זה דבר שצריך לסעודה, לכן לא לקחת אותו כשמישהו מחזיק כוס ביד. ואמר הבא, אמירי שווה, ואמינא היידה חנשי נשברה, בהתחלה חשבתי שזה שכשמטאטאים, אז אם יש פירורים, מטאטאים את הפירורים החוצה למקום שאף אחד לא דורך שם. חשבתי, משום מנ אמר לי מר, אז רבה אמר לי, משום דקה שלי לעניותא, זה גורם לבן אדם חלילה לעניות. מספרת הגמרא, ההוא גברא דבה מהדר עלי שרא דעניותא, היה אחד שמלאך העניות כל הזמן חיפש אותו בשביל לגרום לו לעניות, אבל, ולא היה ויכיל לי, אותו מלאך לא יכל לעשות שום דבר לבן אדם ההוא, למה? דקא זהיר אנש ורטובה, הוא מאוד היה זהיר על הפירורים, שאנשי, לא לשים את זה במקום שאנשים דורכים שם שלא ידרכו על הפירורים. יום אחד קרח, הגרסה פה ריפתא, יום אחד הבן אדם עשה סעודה ואכל לחם, בדיוק היה אייבלי, על מקום של עשבים, כנראה יצא לטבע לאכול ב... על עשבים. ואמר אותו מלאך, הנה אשתה, ודאי נפל בידיי. עכשיו ודאי הוא לא יצליח לאסוף את הפירורים, איך הוא יאסוף את זה? מה זה פה, בין העשבים? אני חושב שהוא יצליח עליו אותו מלאך. באתר דאכיל, אותו... אחרי שאותו בן אדם זעיר אכל את הסעודה, הייתי מרא, הוא לקח לא פחות ולא יותר מהדר. עקרינו ליב ליה שדינו לנהרה עקר את כל העשבים שם זרק את זה לנהר מקום שאנשים לא דורכים אה ah, שמעי אותו בן אדם זהיר שמע את המלאך ההוא של העניות אומר ואי דאפקיה הוא גברא מביתיה ואי למלאך ההוא של העניות שאותו בן אדם גירש אותו מביתו והוא זכה לעשירות גדולה בזכות שהוא נזהר שאנשים לא יזלזלו בפירורים לא ידרכו על זה ואמר הבאי מרישה ואמינא בתחלה חשבתי היי דלושתיה אופיה זה דבר שלא הרבה אנשים יודעים, לא לשתות קצף שעל גבי משקה. חשבתי שזה מישהו מאיס אותה, אנשים נגעלים מזה. אמר לי מר, אז רבא אמר לי לא, משום דקשי לכרסם. זה יכול לגרום שייצא רירים מהאף. מי שתייה, אומרת הגמרא, שתייה לשתות את אותו קצף, קשה לכרסם. זה באמת אה, עושה רירים באף. מין פח בי, לעשות על זה רוח, מפה. קשיה לרישא זה גורם חלילה לחולי ראש. מדחיי, דהיינו לדחות את כל הקצף לצד. קשיה לעניות, אז זה גורם חלילה לעניות. מה הייתה קנתנו? איך מתפטרים מהקצף הזה? לשקעי שקועי, להכניס את הקצף פנימה לתוך המשקה ואז זה נעלם. עכשיו, מה הרפואה? בן אדם שכבר חלילה ניזוק בגלל זה, בגלל הקצף. אז לחרסם דחמרה, אם זה נהיה לו בגלל קצף של יין, שישתה שיכרע, שיחר. אבל אם זה קרה לו מהקצף דה דשיכרא, שישתה מאיה, שישתה מים. דה דמאיה, אם זה קרה לו מקצף של מים, לטלי תקנת, אין לו מה, לה, אין, מה לתקה, אין לו מה לעשות. והיינו דאמרי ראין שזה פתגם שגור בפה אנשים, בתר עניה אז לעניותה. אחרי המזל של העני, המזל שלו נהיה יותר עני. זה שאין לו מה לשתות רק מים, אז אם חלילה הוא ניזוק מהקצף של המים, אין לו דרך להתרפא מזה. ו... ואמר אביי, מרי אישה ואהמינה, היידה לא אחלה ירקה מקישה דאה סרגינה. בהתחלה חשבתי שזה שאנחנו לא אוכלים ירק מתוך אגודה שקשר אותו הגנן, עשה כאילו אגודות, יש ירקות, עושים את זה באגודה, אז קודם פותחים את האגודה ואז אוכלים, לא לשלוף מתוך האגודה. חשבתי שהסיבה היא שהוא דמרץ זה כאהבתנות, אז אני נראה כאילו בן אדם הזה ראהבתן, מה אתה לאוט, אתה לא יכול לפתוח את החבילה לפני שאתה אוכל, מה אתה צריך ככה לשלוף מתוך החבילה? אמר לי מה, וזה הרבה יותר גרוע, משום בדיקה של כשפים, אדם שמנסה לעשות כישוף, אם אחד לא נזהר לפתוח את האגודות לפני שהוא שולף uh, את הירקות, אז חלילה וחס, כישופים יכולים לשלוט על שונאיהם של ישראל. מספרת הגמרא, רב חיסדא ורבא בר אבונה, אבו כעז לי בארבע. פעם אחת הם באו ללכת בספינה, שתיהם. אמרה לו ההוא מטרוניתא, הייתה איזה מטרוניתא, איזה גברת נוכרית. רצתה להצטרף, אמרה להם, עוד טוואן בעדייכו, תנו לי לשבת ביניכם, הם לא רצו, לא טבועה. אמרה מילתא, הסעתה לארבע. החליטה להעניש אותם, אמרה איזה דבר של כישוף, והספינה לא יכלה לנסוע. הם לא נבהלו, אמרו, אינו מילתא, שוריוא, הם אמרו איזשהו דבר בקדושה, והצליחו לשחרר את הספינה. אמרה לאו, מה יעביד לכו, זה לא מקנח לכו בחספה, מה אני אעשה לכם שאתם כל כך נזהרים בדברים שגורמים שאדם לא ישלוט עליו כישופים? דבר ראשון שאתם נזהרים, פעם לא היה להם בבית הכיסא, בשירותים, בנוחיות, כן, במחילה. לא היה להם שם את מה שיש לנו היום, ברוך השם, כל מיני אביזרים טובים יותר. פעם היו מנקים עם אבנים, עם חרס, אז חרס לא. אלה שהם שמנ... היו נזהרים לא... לא לקנח בחרס. ולכן הכישוף הש... לא שולט בהם. דבר נוסף שהם לא היו עושים, ולא כתיל לכו קינה אמנייכו. אתם לא הורגים את הקינה של הבגדים. פעם היו לוקחים לא... עם אותו בגד הרבה זמן. לא היה מכונות כביסה כמו היום ולא היה הרבה בגדים כמו היום. אז היו יכולים להתפתח קינים בבגדים. אז הם לא הרגו את הקינה כשזה על הבגד. כשזה על הבגד שלהם. ולא אכיל לכו ירקה מקיש עד אסר גינה. אתם לא אוכלים ירקות כשזה בתוך החבילה שאסר אותו הגנן. אלא אתם קודם פותחים את האגודה האג... ורק אחר כך אוכלים. ולכן לא שולט עליכם כישוף. ואמר רביי, מירש אבה אמינא, היידלו אחלה ירקא דנפל מיטקא. בהתחלה חשבתי שזה שאנחנו לא אוכלים ירק שנפל מהשולחן, על הרצפה, משום מאיסותא, מי, מי, בגלל שזה מאוס, על הרצפה, מי ילך לקחת מהרצפה? איך חשבתי? האמת היא שפעם הרצפות לא היו מרוצפים כמו היום, זה היה רצפה עם עפר והכל. אז זה מאוס. אמר לי מר, מש... אמר לי רבא, משום דקשה לריח הפה, זה גורם חלילה שבן אדם יצא לו ריח לא טוב מהפה. ואמר מראי מרישה ועמינא, בהתחלה חשבתי, היידה דלו יתווה תותי מרזבה, זה שאנשים נזהרים לא לשבת מתחת למרזב, שהמים מקלחים ממנו מהגג, משום שופכין, כדי שלא יישפך על הבן אדם פתאום מים לא נקיים מהמרזב. אמר לי מר, אז רבא אמר, זה הרבה יותר חמור מזה, משום דשכיח הם מזיקים, כי שמה זה מקום שהמזיקים מצויים בו. אנו שקולאי, פעם מסופר על סבלים, דבו דרו חביתא דחמרא, הם נשאו חבית של יין. עכשיו היה להם כבד, באו לאטפוחי, רצו לנוח קצת, עוטבו הטוטי מרזבה, בדיוק הניחו את זה מתחת למרזב. פקעה, כל החבית התפוצצה וכל היין נפסד. עטו לקמי דמר ברבשי, באו לפני מר ברבשי, שהם הבינו אולי שהמזיק הוא זה שעשה להם את הנזק, באו לטבוע אותו לדין תורה. לא פחות ולא יותר. אפיק שיפורי שמתי, אז מר הבן של רבשי הוציא שופרות ונידע את אותם מזיקים שיבואו אליו לדין תורה, לא פשוט. עתה לקמי, באמת אותו מזיק הגיע לפני מר ברבשי. אמר לי, אז מר ברבשי שאל אותו, מה היית אבידה אחי? למה אתה צריך להזיק לאנשים האלה את החבית? לא ראית זה הכבד להם וזה, הניחו את זה שנייה אחת المר... מתחת למרזב, צריך ככה לפוצץ את זה? אמר לי לא, הרב הם לא ראו, אבל אני אספר לך מה היה בדיוק. איך יעביד, כאותבי בעוני. בדיוק ישן שם אותו מזיק, והם שמו לו את זה על האוזן. אז הוא ככה זה התפוצץ. אמר לי, את בדוכתא דשכיחא דרבים, מהי בית? מה אתה מחפש במקום שהרבים מצויים שם? תלך למקומות נסתרים, לא במקומות שכולם בדיוק עוברים שם, ככה הוא אמר לאותו מזיק. את עוד דשנית, זיל שלים. אתה שינית בזה שהלכת בכזה מקום שהרבים מצויים שם, צריך להסתלק, לא להפריע לאנשים בדרך, ואם הוא הזיק, הוא צריך לשלם. אמר לי, אשתה נמי, חי... הוא חייב אותו, לקבל עם מר זימנה ואפרה, שיקבע לו זמן, ייקח לו כמה זמן לארגן את הכסף. קבע לי זימנה, הוא הסכים, נתן לו באמת זמן עד יום פלוני ששלם. כמעט הזימנה התעכב. הגיע הזמן, הוא לא הגיע בדיוק בזמן. כי יאתה, מתי שהוא כבר כן הגיע, אמר לי, אמר לי המה אלוהטית לא בזמנך? שואל אותו, למה לא הגעת בזמן שקבענו? אמר לי, הוא סופר לו, תראה, זה לא כל כך פשוט למזיקים להשיג כסף, למה? כל מילי, כל דבר, כל כסף, זה צייר, או שזה צרור, או חתים, חתום, או וחיל, או שהוא מדוד, או ומאני, או שסופרים אותו, ארבעת הדברים האלה גורמים שלית לנרישותא למשקל מיני, אנחנו לא יכולים לקחת מזה שום דבר. אה, ah, דמשכיחין על מילי דהפקרה, אנחנו צריכים לחכות עד שמוצאים משהו של הפקר, ועד שמצאתי, לקח הרבה זמן. ואמר אביי, עוד דבר, מרעש אבה אמינא, היידה שדה מאיה מפום עד אחד. וזה שאני רואה הרבה אנשים ששופכים מהפה של הכד קצת מים, כל פעם לפני שהם שותים, חשבתי שזה משום צוותא, חשבתי שיש קצת קיסמים קשים על המים, שאנשים רוצים שזה יישפך, לכן שופכים את, את הקצץ העליון, אם יש שם על מלא קצת לכלוך זה יישפך גם. אמר לי מר, אז רבא אמר לי זה הרבה יותר חמור, משום דעיק המים הרעים, יש מים ששתה מהם שד. וזה יכול להזיק למי שישתה מזה, אבל מה התקנה של זה? על ידי ששופכים קצת מים זה באמת מתקן שלא יהיה אה, אה, שום נזק מהמים. מספרת הגמרא באמת סיפור בעניין הזה. האובר שידא, היה פעם איזה שד, דאבה בי רב פאפא. לא פחות ולא יותר הוא היה השמש שהיה משמש בביתו של רב פאפה. ככה. עזל לעיתוי מה היה מנער, היום אחד הוא היה צריך להביא מים מהנער. יעקב. הוא ית... לקח לו זמן, הוא התעכב, הוא לא הגיע. כי אתה, כשהוא כבר כן הגיע, אמרו לי, לא, מה התעכבת, למה, מה קרה שהתעכבת כל כך הרבה זמן? אמר להוא, הוא ראה איך ששדים שתו מהמים של הנער, אז הוא חיכה עד החלפי, מים הרעים, עד שהמים הרעים חלפו וזרמו בנהר, והוא לקח מהמים הטובים. הדאחי, אחרי זה בהמשך, שהם השתמשו במים, חזן הוא דקשד ומאיה מפומא דחצבו, הוא ראה שמשופכים את המים, קצת את המים הראשונים מתוך ה... הכד. אמר, יהבה ידענה, אם הייתי יודע שאתם כל כך זהירים ואתם בקיאים גם בזה, לשפוך קצת מים מראש הכד, יתרגלו אותה למרד אחי, אם הייתי יודע שאתם רגילים לעשות ככה, לשפוך קצת מים מתחילת, לפני שאתם שותים, לשפוך קצת מים מהכד, לא יעקבי, לא הייתי צריך להתעכב, הייתי יכול להביא לכם מהמים ההם, ואתם כבר הייתם שופכים קצת מים מהכד ומתקנים את המים. עד כאן השיעור על דף קה.